לכם. אנחנו מקדישים הרבה תשומת לב בקורס לגופי התקשורת המשמשים כמתווכים של תכנים מדעיים לציבור הרחב. אבל מדענים רבים משתמשים ברשתות החברתיות כדי לדבר ישירות עם הציבור, עם עיתונאים, עם מקבלי החלטות, אבל גם זה עם זה. טוויטר למשל הפכה בתחומי מדע מסוימים לפלטפורמה מרכזית בה מדענים מתעדכנים במאמרים החדשים בתחומם. נמצא איתנו דוקטור דביר ארן, ראש המעבדה למדעי נתונים ביו-רפואיים בטכניון, שהפך לאושיית טוויטר כמעט בלי להתכוון. שלום דביר, ותודה שהצטרפת אלינו. שלום איילת, שלומך. עכשיו כשאתה כאן מצוין, אז אמור לי, בתחום שלך בביו-אינפורמטיקה, המדענים באמת מתעדכנים מה חדש במדע מטוויטר? התשובה היא שכן. אולי זה מפתיע, אבל אני באתי, עשיתי פוסט-דוקטורט בסטנפורד ובסן פרנסיסקו, ושם אם אתה לא בטוויטר אתה לא קיים באיזשהו מקום. אני המנחה שלי בפוסט-דוקטורט, הטול ביוט, הוא אושיית טוויטר אמיתית, לא כמוני, והוא מוביל כבר דרכו, נחשפתי לזה, לקהילה מאוד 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 רחבה של לא רק ביו-אינפורמטיקאים, ואני הייתי מתייחס לזה ביולוגיה באופן כללי, זה נכון שאנשים חישוביים קצת יותר, כל פעם שאתה מפרסם מאמר חדש, אתה מפרסם את זה שם, אתה כותב טוויטוריאל, תיאור ארוך של ברמה פשוטה יותר, כזאת שמתאימה לטוויטר, של הממצאים, ויש הרבה מאוד דיון, וגם צריך להגיד שגם המערכות התאימו את עצמם בשנים האחרונות לזה, יש סקור, יש דירוג למאמרים שנקרא אלט-מטריק, גם יש פלאם איקס בתחומים אחרים שהם מבוססים על כמה הזכורים היו למאמר שלך בטוויטר. כלומר, אני חושב שאנחנו נמצאים כבר הרבה מאוד זמן שהמדענים נמצאים בטוויטר ומשתמשים בזה כדי לפרסם את המאמרים שלהם אחד לשני. יש כל מיני פרסומים שמראים קורלציה בין מספר הפרסומים שלך בטוויטר למספר הציטוטים. ובשבילי, בתור חוקר צעיר, זה היה כלי מאוד מאוד מרכזי, לדעת איפה נמצא המדע, איזה מחקרים חדשים, איפה יש עניין, מה השאלות שמטרידות באמת חוקרים. אני נכנס לטוויטר כמה פעמים ביום, ורואה בזה, יש אנשים שנמצאים בפייסבוק ומרגישים שהם מבזבזים את הזמן בעבודה, אני נמצא בטוויטר ומרגיש שזה חלק משמעותי מהעבודה. איזה כיף, נראה לי, עלית, פיצחת כאן את השיטה. אבל אני אדגיש שאני לפחות רוב הזמן הזה הייתי די פסיבי בטוויטר, לא כשפרסמתי מאמרים חדשים פרסמתי, אבל הרבה פחות הגבתי, למעט אולי לייקים לפרסומים של, שמעניינים אותי. לא ניהלתי דיונים בטוויטר בכלל, בשונה מחוקרים אחרים, ופה צריך להגיד, שזה אולי הדבר הכי מדהים בטוויטר, זה פתאום נגישות שלי בתור חוקר צעיר לחוקרים הכי מפורסמים, הכי חשובים בתחום שלי, שאני לא כל כך יודע איך להם זמן לעשות מדע כל כך טוב כמו שהם עושים, כי הם, אני יכול לתת שמות, אבל שחוקרים מהתחום שלי, שהתחושה היא שהם נמצאים כמעט כל הזמן בטוויטר, ומנהלים שם גם את האינטראקציה שלהם עם חוקרים אחרים, גם את המלחמות והפוליטיקות שלהם וכל מה שצריך, וזה דבר מדהים בעיניי, שחוקרים שהם, את יודעת, שמות כאלה שאתה, אני לא יודע, מעריץ, שאתה רוצה לשמוע מה, איך הם חושבים על כל מיני בעיות. דרך הטוויטר, יש לך נגישות לזה. זה מדהים. ולך יש סיפור נפלא על איך אתה הפכת ממשתתף פסיבי יחסית למשתתף אקטיבי, וזה קרה במהלך מגפת הקורונה. כן, אז לפני מספר חודשים, אז אני כמוך הייתי בפוסט-דוקטורט בארצות הברית, וכתבתי רק באנגלית, וכל העוקבים שלי, שאני עקבתי אחריהם, שעקבו אחריי, אנשים מתוך הקהילה המדעית שלי, ושחזרתי לארץ, התחלתי לכתוב קצת בעברית, ונחשפתי לקהילת מדעני קורונה שקיימת בטוויטר, מאוד מאוד פעילה, עם עשרות גם חוקרים בכירים, גם עיתונאים וגם כל מיני אנשים שמתעניינים במספרים של קורונה, והייתי דמות שולית שם יחסית, ואז באיזשהו שלב, את מדברת על בעצם מה שהפך אותי לאושייה, so called,
זה שהתחילו להתפרסם נתונים של משרד הבריאות על מספר החולים מתוך המחוסנים. שזה אנחנו מדברים ינואר, תחילת ינואר 2021. ובאותה תקופה גם הייתה איזושהי אווירה ציבורית כזאת שהחיסונים בכלל לא עובדים. אנחנו ראינו את המספרים עולים בלי הפסקה. והייתה אווירה כזאת של נחמן אש אמר שהחיסונים פחות יעילים ממה שחשבנו. והכניס איזשהו זה התפרסם בכל העולם והכניס הרבה מאוד לחץ. ואולי צריך להגיד ש... חלק מפיד הקורונה הזה, אולי פיד אלטרנטיבי, זה פיד מקרישי קורונה, שהוא מאוד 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 פעיל בטוויטר, שרגיש שיש לו איזשהו אילן להתעלות עליו, ואז כשהתחילו לצאת את הנתונים האלה, משרד הבריאות התחיל להוציא נתונים, מאוד, פשוט שמספר החולים מתוך המחוסנים, וכל הפיד קורונה הגיב לזה, שזה מספרים שאין להם שום משמעות, בלי... צריך להכניס אותם לתוך הקשר כדי שנבין מתוכה מה היעילות, סתם מספרים ככה זה לא נותן שום דבר. ואני שמתי לב שכן אפשר בעצם לחשב מתוך זה את היעילות בצורה מאוד מאוד יעילה, סליחה, וכתבתי את זה בטוויטר וזה הפך, והציוץ הזה הפך לדי פופולרי, ואז נדב אייל ראה את זה, שלח לי נתונים מעודכנים יותר של הטבלה הזאת, ואז כתבתי את זה בצורה קצת יותר מסודרת, והציוץ הזה התפוצץ לחלוטין, הוא הגיע למאות אלפי אנשים בכל העולם, ואז בעקבות איזשהו חוקר אחר מהטכניון, הוא אמר לי, אתה חייב לכתוב על זה איזשהו מאמר, כתבתי, למחרת בבוקר ישבתי וכתבתי מזה שני עמודים, העליתי אותם למד ארכייב, וצייצתי על זה, ואני שומר שבת, זה היה ביום שישי, וצייצתי ושגר ושכח. וכשנכנסתי במוצאי שבת והסתכלתי, ראיתי שיש לי עוד, התווספו לי עוד יותר מאלף עוקבים לציוץ הזה, היו מאות תגובות ולייקים וציוצים מחדש, ויותר מזה זה גם התפרסם, התפרסם לא כציוץ אלא כמאמר מדעי בכל העיתונים הגדולים בעולם, אני רואה את השם שלי בבלומברג ובטלגרף ובכל מיני, שאשתי ראתה את זה, הייתה בשוק, אני יושב על הקורסה ומציית וכותב איזשהו, איזו נוסחה מתמטית ומכניס ומעלה אותה לטוויטר, והתוצאה היא שזה מגיע לכל העיתונים בעולם, יכול להיות שבאותה מידה הייתי יכול לכתוב שטויות לגמרי וגם זה מגיע, זה אולי הנקודה הרלוונטית פה, לא הייתה לי שום כוונה שזה יגיע לעיתונות, פשוט חשבתי שזה מעניין את האנשים שבפיד קורונה. אבל... אני יכולה שנייה לקחת את נקודת המבט של אשתך, זה מגניב מאוד שהעבודה הנורא מעניינת והמאוד עדכנית שעשית הצליחה להגיע, והיא גם הייתה נכונה, והיא נתנה לנו איזושהי פרספקטיבה ראשונית ואופטימית על חיסון הקורונה, אבל באותה מידה באמת, מאן דהוא מאוניברסיטת שום כלום, יכולה לצייץ את מה שהוא רוצה, זה גם היה מגיע, זאת אומרת, אין כאן איזה אני חושב, בעיה. אני אומר לך את האמת, אני חושב שזה קורה כל הזמן. כלומר, אנחנו נכנסים, כשאנחנו מדברים על פייק ניוז, חלק הרבה מתוך זה, זה מתחיל בדיוק בצורה הזאת, שאיזשהו צייצן טוויטר כותב דברים בצורה מאוד ידענית, ואנשים לוקחים את זה ברצינות, ויש אנשים שיש להם אינטרס לקדם את הדברים האלה. אז אני חושב שהתשובה היא כן, לגמרי, זה קורה, וזה, אבל אולי היתרון של המנגנונים האלה שהתפתחו בשיטות החברתיות, זה שאתה יכול לראות מי האנשים שאוהבים את זה, שחושבים שזה אמיתי. ובאיזשהו מקום זה תפקידם של העיתונאים אולי לדעת להבדיל בין מדענים אמיתיים לא כמוני, אבל המדענים לפחות שציצו את זה מחדש ושהתייחסו לזה לבין אנשים שמפיצים מידע שגוי. זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, כי בעצם טוויטר נותן כאן אולי שני כלים לעיתונאים, גם מצד אחד נגישות גבוהה אליך ולאנשים אחרים, לדעת מה כתבתם, מה אתם חושבים ואת היכולת להשתמש בתכנים האלה, ומצד שני אתה אומר, טוויטר גם נותן איזושהי אינדיקציה למי האנשים ששיתפו את זה, ואם אני רואה שמי ששיתף את מה שאתה עשית בא מהרווארד ו-MIT ולא יודעת מה, וסטנפורד, אז אני יכולה להבין מזה, גם אם התוכן
אני לא יכולה לשפוט בעצמי את התוכן, אני כן יכולה לשפוט האם מומחים אחרים יתרשמו מהתוכן הזה. אז אני גם רואה את זה עכשיו, עכשיו שאני סו קולד בשיית טוויטר שיש לי, אני לא יודע, קצת יותר מ-2000 עוקבים, ואני לא כותב כל כך הרבה, אני רואה שעכשיו הדברים שאני כותב, בטוויטר הם מקבלים יותר תשומת לב, ומתייחסים אליהם, גם כשתייצתי על דברים שלא קשורים לקורונה, פתאום הם מקבלים כאילו אני איזשהו מומחה, כי יש אנשים שתופסים אותי כמומחה, צורך, והם נותנים משקל רב יותר לדברים שאני אומר. לעיתונאים, זה בהחלט, אולי עכשיו נגיע לנקודה של עיתונאים, חושב שעיתונאים שהיו שם לפני המדענים, צריך לומר ביושר, עיתונאים כבר הרבה מאוד זמן מנהלים הרבה מאוד מהפעילות העיתונאית שלהם בטוויטר, אני חושב שהם מאוד נהנים מהאינטראקציה הזאת שיש להם עם המדענים, ולפיד קורונה שדיברנו עליו, הוא באמת משלב את הקבוצות האלה של המדענים מצד אחד, את העיתונאים מצד שני, ועוד הציבור הזה שמתעניין, והם באמת מייצרים איזושהי אינטראקציה מאוד מעניינת, שאני חושב שכל אחד מהקבוצות האלה היה בסוג של מגדל שן, זה נכון בוודאי למדענים, וזה נכון לעיתונאים, רובנו אין לנו קשר ישיר לעיתונאים ולספר להם סיפורים, בטוויטר כולם נמצאים באיזשהו מקום שבאותו מגרש משחקים שאפשר לנהל בו דיונים, וכן, ויוצא לי להגיב לא מעט גם לאנשים שהם הם בוודאי לא מדענים, נמצא לי אינטראקציה מאוד, מאוד קובעה עם הרבה מאוד עיתונאים שמאוד מתעניינים בדברים האלה. אני חושב שזה דבר מדהים, שאנחנו מצאנו איזשהו מקום שבו כולנו יכולים לרדת ממגדל השן, אנחנו עדיין שומרים על ה... זה לא לרדת לגמרי ולהתערבב, שלא, שכנראה שזה לא ישרת את המטרות, אבל אני חושב שהמנגנון הזה מאפשר באמת את האינטראקציה הזאת. לי אישית זה אפשר למשל לפרסם את המחקר שלי. המחקר שלי שוב הגיע בעקבות הפרסומים הראשוניים האלה, התראיינתי הרבה פעמים לעיתונות, ועיתונאים פונים אליי ומבקשים לי תגובות לכל מיני דברים, ואני גם מניח שכשיהיה לי מחקרים חדשים, יהיה לי היום הרבה הרבה יותר קל לתקשר אותם. אני מקווה לפחות, אני צריך לחכות ולראות, אבל אני כן יודע, למשל, שוב, המחקר שלי בפוסט-דוקטורט, טול ביוט, הוא בגלל שהוא כזאת אושיית טוויטר, בגלל הקשר שלו עיתונאים, זה מאוד מאוד קידם את הקריירה שלו, גם הוא הפך להיות מן, לא נקרא לזה פוליטיקאי של מדע, הוא מקבל הרבה מאוד, נקרא לזה עבודה, בגלל המיקום שלו המרכזי ב... עבודה, אתה מתכוון ועדות ודברים מהסוג הזה? גם או? ועדות, אבל גם לדוגמה, המושל של קליפורניה חיפש מישהו שיעמוד בראש תוכנית שהם קראו לה Precision Medicine Initiative, והוא נבחר לעמוד בראש התוכנית, הוא לא המומחה הכי גדול בקליפורניה ל-Precision Medicine, אבל הוא נורא מפורסם, אז... מבחינה הזאת זה קידם אותו מאוד, הזה שהוא כל כך פעיל פולט ברשת חברתית. מרתק. אז מצד אחד אתה מצביע באמת על הדברים המאוד חיוביים בהתקרבות הזו, ביצירת באמת מרחב שבו הקבוצות האלה יכולות להתערבב אחת עם השנייה. מצד שני אתה כן מצביע על זה שלפעמים זה אולי גורר החלטות שהן פחות ענייניות, זאת אומרת שלא המומחה הגדול בתחום יקבל את ההחלטות. מצד שלישי, אם אני יכולה להגיב לזה, אני משערת שגם קודם זה היה ככה. כן, אין דבר כזה במדע. כן, לפני כן גם המומחה הכי גדול, גם המומחה הכי קטן, היו תלויים באורך של נייצ'ר, נכון? של מה התפרסם. היום זה תהליך שהוא קורה, שהוא לא רק בגלל הרשתות החברתיות, אולי מועצם בגלל הרשתות החברתיות, אבל היום כמעט כל החוקרים מעלים את המחקרים שלהם לארכייבס כאלה, לפריפרינטס, כמו בתחום שלי, ביו-ארכייב ומד-ארכייב, הפכו להיות מאוד מאוד פופולריים, במיוחד בתקופת הקורונה, אבל גם קודם. העיתונאים רואים את הפרסומים במד-ארכייב ובארכייב, והם צריכים לבחור מתוך, הם צריכים להחליף את האורך של נייצ'ר באיזשהו מקום, לזהות מה המחקר חשוב ומה לא מחקר חשוב. כי בעצם אנחנו מדברים על... ארכייבס שבהם, אליהם מעלים את המאמרים טרם השיפוט אמיתיים. כן. כן. ואין,
אבל שיפוט עמיתים זה החלק הפחות חשוב פה, החלק החשוב פה זה השיפוט של העורך שהחליט לקבל את המאמר הזה, על סמך אולי שיפוט עמיתים, אבל יש, העורך של ניטשה יש לו המון המון כוח בלקדם את הקריירה שלך, ובאיזשהו מקום, היום טוויטר הוא סוג של תחליף לזה, הוא לא, הייתי אומר שהוא, זה לא תחליף, זה לא אלטרנטיבה, זה עוזר לקדם אותך את הקריירה שלך, לא מאוד שונה מפרסום בנייצ'ר. אתה יכול להגיע לכמעט אותם מקומות שפרסום בנייצ'ר היה מביא אותך, אם אתה בולט בתחום שלך בטוויטר, בתור מדען. שאלה אחרונה, דביר. דיברנו על זה שיש כל מיני קבוצות שבאמת טוויטר קרב ביניהן, אבל האם באמת נוצר ביניהן דיאלוג, או שזה רק אני שואלת ואתה מומחה עונה? אני יכול לדבר על החוויה שלי. בפיד הקורונה באמת יש דיאלוג מאוד מאוד מפרה בין המדענים לבין העיתונאים, שלהם יש את המידע שהם מעבירים אותו למדענים שאחרי זה יכולים לנתח אותו, לבין הציבור, לבין כל מיני אנשים שהם לא מדענים אבל שמאוד מתעניינים במספרים ובנתונים האלה של קורונה. זה מאוד שונה אבל מהפיד הרגיל של המדענים שבו אני נמצא, שבו יש אינטראקציה קצת עם הציבור. זאת אומרת, אתה מפרסם מאמר על נושא, על סרטן מסוים, אז אנשים שמתעניינים בסרטן הזה כן יהיו יכולים להגיב, אבל אני לא חושב עדיין שאנחנו נמצאים באמת באינטראקציה בין הציבור לבין מדענים בטוויטר באופן כללי. אולי, וימים יגידו, שהעולם הזה, החדש הזה שנוצר בעקבות הקורונה, שהוא כנראה רלוונטי להרבה מאוד דברים, ישפיע גם על האינטראקציה שלנו בטוויטר. טוב, אז אין מנוס אלא להוציא מהדורה חדשה של הקורס בעוד 10 שנים, ולהזמין אותך שוב לעשות איזושהי סקירה. אז תודה רבה לדוקטור דביר ארן, ראש המעבדה למדעי נתונים ביו-רפואיים בטכניון.